מאמר מהו שהמתפלל צריך לפרש דבריו כראוי. הזוהר הקדוש מביא ראייה שהמתפלל צריך לפרש דבריו כראוי. מדכתיב אצל יעקב שאמר הצילני נא. וזה לשונו, וזהו שכתוב הצילני נא מיד אחי, מיד עשו, כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא והיכני אם על בנים. מכאן נשמע שמי שמתפלל תפילתו צריך לפרש דבריו כראוי, שאמר הצילני נא, שלכאורה היה זה די. כי אינו צריך יותר מהצלה. ‫עם כל זה, אמר להקדוש ברוך הוא, ואם תאמר שכבר הצלת אותי מלבן, לכן פרש מיד אחי. ואם תאמר שגם קרובים אחרים סתם נקראים אחים, על דרך שאמר לבן ליעקב, הכי אחי אתה, ועבדתני חינם. לכן פרש מיד אסב. מה הטעם? משום שצריכים לפרש הדבר כראוי. אם תאמר, למה אני צריך להצלה? כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא והיכני. וכל זה להסביר הדבר למעלה כראוי, ולא לסתום הדבר. עד כאן לשונו. ומאוד קשה להבין זה כשאדם מתפלל להקדוש ברוך הוא שהוא יודע מחשבות בני אדם, צריכים לפרש דבריו כראוי, אחרת חס ושלום הוא לא יודע, מה שחסר לו לאדם. אולם יש לפרש זה על האדם. כלומר, האדם בעצמו צריך לדעת מה שחסר לו, ולברר כל חיסרון וחיסרון בפני עצמו. ולא שהאדם יאמר באופן כללי שהוא לא בסדר והוא רוצה שהשם יעזור לו. והסיבה היא כי יש כלל שאין אור בלי כלי, אין מילוי בלי חיסרון. לכן מוטל על האדם לסדר לעצמו את כל הפרטים מה שחסר לו. כלומר שהצלה מיד לבן אינו דומה להצלה מיד עשיו וכדומה. בדבר זה יכולים להבין, כמו שאמר אבי ומורי זצל, על מה שכתוב אצל לבן, שאמר ליעקב, ויען לבן ויאמר אל יעקב, הבנות בנותיי, והבנים בניי, והצאן צוני, וכל אשר אתה רואה, לי הוא. ואצל עשו, שדיבר עם יעקב, כתוב שעשו אמר להפך. ויאמר, מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי? ויאמר, למצוא חן בעיני אדוני. ויאמר עשו, יש לי רב, אחי. יהי לך אשר לך. ויאמר יעקב, ולקחת מנחתי מידי. ואמר, שיצר הרע לפעמים הוא מתלבש בלבוש לבן, שהוא צדיק, והולך בבגד לבן. ולפעמים הוא מתלבש בבגדי עשיו, שאומר, שהאדם כבר... ‫אסב הכל בשלמות, ואין לו עוד מה להוסיף, ‫הוא מכניס בו רוח גאווה. והסדר הוא, לפני עשייה הוא אומר לו, שלא כדאי שאתה תיכנס בעבודה לשמה, שזהו דבר קשה, ולא זו עבודה בשבילך, אלא אתה, כל מה שאתה עושה, הכל הוא בשבילי, ואין אתה יכול לכוון שום דבר לשם שמיים. ובזה, כלומר בטענות אלו, יש לו ליצר הרע למנוע לאדם שיעסוק בתורה ומצוות על דרך האמת. וזהו קודם המעשה. וזהו שאמר לבן, הבנות בנותיי. אולם אחר המעשה, בא יעקב ואומר לו, עכשיו אני רואה שהצדק איתך. כלומר, שכל מחשבותיי היו רק בשבילך, היינו שלא לשמה. אם כן, עכשיו מוטל עליי לבקש מהשם, שייתן לי תשובה, ויהיה לי כוח לעבוד לשם שמיים. בא היצר הרע ומתלבש בלבוש של עשיו, כלומר מלשון עשייה, שבאמת אתה עשית הכל לשם שמיים, ואתה צדיק גדול, ואין אתה דומה להחברים שלך. אז יעקב אמר לו, ולקחתי מנחתי מידי. היינו שאמר, יש לי קול. כלומר, שכל עבודה שעבדתי עד הנה, הייתה בשבילך. ועשו אמר לו, יהי לך אשר לך. כלומר, לא עבדת בשבילי. ובאמור יש לפרש, מהי הסיבה שצריכים לפרש, בעת שהוא מתפלל, צריך לפרש דבריו כראוי, שהכוונה, האדם בעצמו צריך לברר את סדר עבודתו, כדי שידע בבירור מה להתפלל, כי לפעמים האדם מתפלל את ההפך ממה שחסר לו. כי עניין התפילה הוא עניין גילוי חיסרון אצל האדם. כי חיסרון נקרא כלי, ואין אור בלי כלי. לכן צריך האדם להתפלל, כדי שיהיה לו כלי, שהקדוש ברוך הוא ימלא את הכלי. ואם אין כלי, לא שייך שהקדוש ברוך הוא ימלא את החיסרון. וזהו כמו שאנו מתפללים בתפילת ראש חודש, שימלא השם משאלות ליבנו לטובה, שעניין משאלות נקרא כלים. וכשיש כלים, אז שייך שהשם ימלא את הכלים. ובתפילה זו של ברכת החודש הנ"ל, יש להבין מה שאומרים שימלא השם משאלות ליבנו לטובה. מה מרמז לנו מה שמוסיפים את המילה לטובה. וכי שואל האדם לרעה? ונוכל להבין זה במה שאומר הזוהר הקדוש, שהמתפלל צריך לפרש דבריו כראוי, כמו שכתוב, הצילני מיד אחי, שגם לבן נקרא אחי, כמו שכתוב, שאמר לבן ליעקב, הכי אחי אתה, לכן פירש מיד עשיו. ולפי מה שבאר אבי ומורי זצל, שפעם נקרא היצר הרע בשם לבן, ופעם בשם אסב. וההבדל בהשמות האלו הוא בין קודם המעשה לאחר המעשה. כי קודם המעשה הוא נקרא בשם לבן, ואחר המעשה הוא נקרא בשם אסב. ובזה יש לפרש, כי בזמן שהאדם מתפלל להשם שיעזור לו, והוא רוצה לעשות איזה מעשה טוב, הוא מרגיש שאין לו כוח התגברות, אז אסור להתפלל שהשם יעזור לו מיד עשיו. כלומר, לחשוב מחשבות איך הוא עושה הכל לא לשם שמיים, ואינו המעשה שלו שווה כלום. ויבקש מהשם שיעזור לו להציל מאמירת עשיו שהוא אומר, שכן שווה המעשים שלך, ומאוד הם חשובים בשמיים, ואין בכוונתך לעבוד בשבילי, היינו בשביל היצר הרע. הנקרא עכשיו בחינת עשיו. אלא שרוצה שהשם יעזור לו שירגיש שעושה הכל לא לשם שמיים, ויראה עכשיו את האמת, שהמעשים שלו הם בלתי חשובים. נמצא שאם באמת הוא ירגיש שאין המעשים שלו שווים כלום, ומה האדם ירוויח אם הוא יקבל עזרה כזו מהשם? בטח לא יעלה בידו לעשות שום מעשה טוב, כי אין האדם יכול לעבוד על קרן הצבי, אלא האדם מוכרח לראות איזו תועלת מהעבודה. וזהו שהזוהר הקדוש אומר, שצריך לפרש דבריו כראוי. היות האדם צריך לדעת מה שחסר לו, בכדי שיהיה בידו לקיים תורה ומצוות. לכן התפילה שלו צריכה להיות הצילני נא מיד לבן. כלומר, ממה שלבן היה נותן לו להבין, כל מה שאתה רואה, לי הוא. שלבן טוען שהוא לא עשה שום דבר רק לטובתו, היינו לטובת היצר הרע, ואין מעשיו נחשבים לכלום. והוא מתפלל אז שהשם ייתן לו הרגשה ויראה שכל מה שהוא עושה, הקדוש ברוך הוא נהנה מזה. בכל דבר קטן ברוחניות הוא דבר חשוב מאוד, ואין אנו מסוגלים להעריך את ערך החשיבות. אלא זאת, יש לו כוח לעבודה, משום שהוא עובד עכשיו על תכלית. כלומר, שעם עבודתו הוא יעשה דבר גדול עבור כל העולם. כמו שאמרו חז"ל, רבי אלעזר בן רבי שמעון אומר, לפי שהעולם נידון אחר רובו, והיחיד נידון אחר רובו, עשה מצווה אחת, אשריו, שהכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף זכות. ובזמן שיש לו הרגשה כזו, בטח שמקבל כוח לעבודה. מה שאין כן, אם יבקש הצילני מיד עשיו, זה יהיה לרעתו. והיות שאין אור בלי כלי, לכן האדם, כשמתפלל, צריך לפרש דבריו כראוי. מהו כראוי? פירוש, שהתפילה שלו תהה ראויה להתקבל, משום שזהו לטובתו. אולם לאחר המעשה, צריך האדם לעבור לקו שמאל. פירוש, שיעשה ביקורת לראות אם באמת המעשה היה על תכלית השלמות. ולראות אם יש לו מה לתקן, ‫בכדי שעל ידי התורה ומצוות שהוא עושה, הוא רוצה להגיע לידי דבקות השם. אז היצר הרע מתלבש בלבוש של עשו, כנ"ל, ואומר לו, אין עליך שום חיסרון שיכול מישהו להגיד עליך כי בטח כל מה שאתה עושה, הכל רק לשם שמיים, וזה נקרא עשיו, מלשון עשייה. כלומר שהעשייה שלך נקראת עשייה שלמה, ואין מה להוסיף עליה. ואז באה התפילה, הצילני מיד אחי עשיו. אלא שאני רוצה שיהיה לי כוח לעשות את הביקורת, ולראות באמת מה שיש לי לתקן. ואם יבקש אז, לאחר המעשה, הצילני מיד טענת לבן, שהיה טוען שכל המעשים שהוא עושה הם שלא לשם שמיים, אלא לתועלת עצמו, שהוא רשותו של היצר הרע, נמצא. שהוא היה נמצא אז בשליטת עשיו, כלומר שהוא עושה הכל לשם שמיים. אם כן, היה נשאר תמיד בחסרונו, כי עשיו טוען שאין לו מה לתקן, אלא הכל הוא עושה לשם שמיים, ואף פעם לא היה יכול לראות את האמת. וזה שאומר הזוהר הקדוש שצריך לפרש דבריו כראוי. כלומר, שהאדם צריך להשיג כלי נכון, בכדי שתיכנס שם העזרה הנכונה. כנ"ל שאין אור בלי כלי. ואם זה נבין מה ששאלנו, מהו שאנו אומרים שהשם ימלא משאלות ליבנו לטובה, וכי אדם שואל מהקדוש ברוך הוא דבר רע, אלא כנ"ל, שכל תפילה צריכה להיות במקומה.